טיבי, אחרי חג השבועות, כמה ימים, 7 ימים אחרי מתן תורה, אחרי קבלת התורה, בוודאי כל אחד ואחד מאיתנו ככה זכה בלילה הזה לשבת וללמוד ולקבל את התורה, מי פחות ומי יותר, אבל גם אם אחד הלך ליריד, גם אם אחד הלך, אני יודע, לאיזה מקום שהיו שם יהלומים, אחד הביא מזוודה מלאה יהלומים, אחד הביא חצי מזוודה. הוא עני, הוא רחוק מזה. גם אם אחד הביא גם בכיס, כיס מלא, הוא גם לא עני. זאת אומרת, כל מי שלקח, הוא עלה. אז קודם כל צריכים להגיד, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, והבדילנו נטועים, ונתן לנו תורת אמת, וחיי העולם נטע בתוכנו. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, לשמוח, בחלקו, לשמוח באותו חלק שנתן לו הבורא יתברך, ותן חלקנו בתורתך, לכל אחד ואחד יש חלק בתורה של הבורא יתברך, ותשמח באותו חלק, ותהיה מאושר בחלק. ורבנו רבנו הרב ישראל בעל שם טוב עליו ושלום, שלכם לכל ישראל, אומר שתדע לך, כמו שחז"ל לימדו אותנו, שאיזו עשיר השמח בחלקו זה שייך בדברים הגשמיים, גם בדברים הרוחניים שייך איזו עשיר השמח בחלקו. ורבותיי, בפרשת השבוע שלנו, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, ירו שבעת הנרות, ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה אל הנרותיה, כאשר ציווה אדוני את משה. אומר רש"י, למה נסמכה פרשת הנשיאים, שבוע שעבר, פרשת הנשיאים, פרשת נשוא ארוכה ביותר, למה? בגלל הנשיאים. פר אחד בן בקר, ראי לאחד, כבש אחד, שתו לקציר, זה אחד לחד, וזה אחד של עמים, בקר שיניים, מילים חמישה, תודים חמישה. אנשים כבר כולם יודעים את זה בעל פה. למה החזן חוזר. זה לא נגמר. למה נסמכה פרשת הנשיאים לפרשת אהרון הכהן מנורה? אומר רש"י, לפי שאהרון לא הוא ולא שבטו לא היו בחנוכת המזבח, לא קיבלו הזמנה. אהרון הכהן, שתבינו, זה המלך של המזבח, רבותיי, נשיא המזבח. אהרון הכהן זה הכהן הגדול, הוא הכי גדול שקרוב למזבח, והוא לא קיבל הזמנה. שבט לוי כולו ולא אהרון, לחפשו בתוך השבטים שהביאו בנשיאים קורבנות, אהרון הכהן איננו. תראו לעצמכם, רבותיי, באים לחתונה, איפה אבא של הכלה? לא הזמינו אותו. איזה חתונה זאת? זה חתונה שמטורפים פה? מה זה? לפי שבערב, רבותיי, באמת שמה בעניין הזה לא היה אהרון ולא שבטו, חלשה אז דעתו. יודעים איזה חלשה דעתו? הרגיש שבר, הרגיש נפילת מתח, הרגשה לא טובה. מה זה? מה, אני כזה לא טוב? שלח לו הקדוש ברוך הוא דרישת שלום ממשה רבנו ואמר לו, בעלותך את הנרות, שלך גדולה משלהם. תדע לך, מה שאתה עושה יותר גדול ממה שהם עושים, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. רבותיי, תקשיבו טוב, האמירה הזאת שבעולם צועק לאהרון הכהן באוזן, לא צועק לו אותה, אהרון לא יכול להמשיך הלאה. שתבינו, אדם שמרגיש מרה שחורה, מרגיש לא טוב, לא נוח לו, לא שמח במה שהוא עושה, לא יכול להמשיך הלאה. הוא יקטע באמצע הדרך. הוא חייב עידוד, הוא חייב תמיכה, הוא חייב מילה טובה, הוא חייב שמישהו יגיד לו, שמע, חביבי, תמשיך, אתה מצוין. אין בעולם משהו שמוריד את האדם יותר מאחד שמרגיש שהוא לא בסדר, שהוא לא טוב. אחד שבא לעבודה ובעל הבית שלו נותן לו להרגיש שהוא לא פועל טוב, הוא לא יוכל לתת מעצמו כלום. כמה שיהיה בו פוטנציאל, הוא לא יוכל למצות אפילו אחד מיני אלף. זה לא מגזים, הוא לא יכול. למעידך, אחד שיש בו כמעט אפס פוטנציאל וידחפו אותו מאחורה, הוא יעשה הרבה יותר מעבר למה שמצפים ממנו. למה? הוא מרגיש שמאמינים בו. מי שמרגיש שלא מאמינים בו, מי שמרגיש לא רצוי, מי שמרגיש לא שווה, הוא באמת יהיה לא שווה. בעולם לימד אותנו סוד. אהרון הכהן צריך עידוד, שלך גדולה משלהם. למה לא צריך להגיד לו שלך כמו שלהם? לא מספיק. גדולה משלהם. מה זה גדולה? תדע לך ידידי, לא מספיק להגיד לך אתה כמוהם. אתה יותר מהם. בשביל זה לא הבאתי אותך לשם, כי קיבלת משהו הרבה יותר גדול. אחת הבעיות הכי גדולות, רבותיי, של אנשים שחוזרים בתשובה, או כאלה שנמצאים בתורה, הם לא מעריכים את עצמם היטב.
הוא חושב את עצמו עוד אחד מן המניין. אולי מישהו מכם שמע את השיר הזה, את המילים של החזון איש. ואומנם האיש הזוכה, הזוכה ביגיעה. שמעתם את זה? מה זה? מה אומר שם? הוא הולך בין אנשים ונדבק כבן אדם. אבל באמת הוא מלאך. הדר עם בני תמותה וחי חיי הצילות ומרומם על כל תהילה. שמעתם את המילים? הוא נראה רגיל! זה לא רגיל, זה דוס! זה בכלל לא רגיל, זה הכי דפוק, חלילה. אח שלי, לא מעניין אותי מה אומרים, לא מעניין אותי מה חושבים, לא מעניין אותי מה מדברים, לא מעניין אותי מה יש בתקשורת, מעניין אותי מה האמת. אשמע מה ידבר האל אדוני כי ידבר שלום אל עמו. זה מעניין אותי מה השם אומר. אכפת לי מה בני אדם אומרים. אפשר אכפת לי כתבים שעליהם נאמר ימינם, את פיהם דיבר שב ימינם ימין שקר, הם מעניינים אותי. מה אומר השם? אח שלי, מה השם יתברך חושב עליי? מה השם יתברך מדבר בי? זה מה שצריך לעניין אותך. את הולכת גברת ברחוב בצניעות, ואומרת, תראה איזה סבתא. גם שרה רבקה וחלבלה היו סבתות. והיא רצון שכל אחד תזכה להיות סבתא באמת. לא כל אחד זוכה, שכזאת אחת שלא לא התחתנה והיא לא ניתה סבתא אף פעם. אין לה אפילו בנים, כל שכן לא נכדים. ויש אחד שיש לה בנים, אבל אין אפילו לנכד ואף אחד מהם. סבתא? מה, לראות כמו האמהות הקדושות שלנו, שעד היום אנחנו חיים עליהם? ברזל ונחושת מן עליך, ברזל בלעה רחל זלפה לאה, יש לנו את האמהות הקדושות, שרה רבקה רחל לאה, ואפילו השפחות הגדולות, בלעה וזלפה, יש למישהו מושג? מישהו יכול להביא להם סבתא, להגיד להם חלילה איזה מילה טיפה שבטיפשים, טיפשה שבטיפשות, מי ידבר? מי שיכול לבוא להגיד על רבי שמעון שהוא היה חס ושלום, אני יודע מה, אני רוצה אפילו להוציא מילים. הלוקות, מוצצת דמים, מעניין אותי מה אתה אומר. הנאצים גם אמרו עלינו כאלה מילים, ואז מה? זה שינה לי משהו בתפיסה שלי? אני יודע שהם היו מפלצות. מעניין אותי מה כל אחד מדבר? מה השם אומר, מה התורה אומרת עליי? מה ייתן לך בכל העולם אוהב אותך? אבל הקדוש ברוך הוא מרחיק אותך. אומר, אכפת לך אם כל העולם מרחיק אותך, אבל הקדוש ברוך הוא מקרב ואוהב אותך. זה מה שצריך אדם לדעת. מה, אכפת לי? מה ייתן לך, מה יוסיף לך? מה זה מעניין אותי, אמרו בני אדם? מה אני מרגיש? מה אני יודע? אני שואל אתכם שאלה, אחד הולך עכשיו ברחוב, רבותיי, מזוודה. יש בו מזוודה 10 מיליון דולר. בסדר? לא יודע אם יש מזוודה כזו שמכילה איזה, אבל בוא נאמר. אבל המצוודה מרופטת וקרועה בכוונה, פעולת השחל, למה הם ידעו שיש לו כזה דבר, אז יקחו לו גם את היד וגם את המצוודה. אז עדיף שלא ידעו. הוא הולך עם זה ברחוב וכולם צוחקים. אתה אבא לזה, איזה מצוודה קרועה. הוא נפגע? ברוך השם, ברוך השם שחושבים שהמצוודה קרועה, איזה מזל שהם לא יודעים מה יש בפנים. אתה צוחק עליי? על מה, על זה שאני לובש שחור? אוקיי, אח שלי, אני פינגווין, שחון לבן, זה מעניין מישהו? בא לי לראות ככה. למה היום יש מי שיכול לדבר איתי על מראה? אתם יודעים איך אנשים נראים? נכון לתל אביב. מזלג באוזן, כפית באף. אח שלי, כל הסכום על המוח שלו. מה אתה בלבל? אנשים שיער ורוד, שיער תחלת, שיער מעונן חלקית עד בעיר. תגיד לי, לך תסתכל, תראה מה הולך. אתה מדבר איתי על מראה? היום הרי כל אחד עושה מה בא לו. זה עושה קעקוע באוזן, זה קעקוע בגב, זה קעקוע ביד. זה הכניס כמו מחשב זולו. מחשב זולו עשה חור פה, הציג כיסה מהצד השני. אתה מדבר איתי על מראה? אני הולך עם זקן פזור, אח שלי, חופשי, משוחרר, לא עושה חשבון לאף אחד, אני לא מעניין אותי מאף אחד, ואני חושב שאני נראה הכי טוב. למה? כי אני לא שיניתי. כך היו אבותיי ואבות אבותיי, כל המשנה ילדו על התחתונה. אני ממך רואה דוגמה? ממך אני... לך אני צריך לעשות חשבון, נו באמת. אחד הולך ברחוב ליד בית משוגעים, וכל המשוגעים יוצאים החוצה. 500 משוגעים בבית משוגעים, והוא לבד. וכולם צועקים, משוגע, משוגע. כי אתה רופא חולה עמך ישראל, תרפא אותם, רפואת הנפש, רפואת הגוף. אתה תיפגע? אני יודע שאני לא משוגע. אני יודע מה הצד שלי, באיזה צד אני נמצא בגדר ואיזה צד הם בגדר. הם מתוך הגדר ואני מחוץ לגדר. מי שבפנים זה המשוגע, אבל אני לא נמצא שם. אני לא משוגע. כולם יצעקו עליך כל החיים שאתה משוגע, שאתה לא נורמלי, שאתה מפגר, אבל אתה יודע שזה לא נכון. איך אכפת לי מה אתה אומר? אחד יגיד, אין שמש, אין שמש. עוור, עוור, אכפת לי מה הוא אומר, אז באמת אין שמש בגללו? מה, אני לא מבין,
אנשים נבלים במילים. דבר עד מחר, הכלב נובח, הרכבת נוסע, התח שלי. אנחנו נוסעים, אין לנו זמן. סע, אין לי זמן, יש לי עבודה. הלו, רבותה, אתה יודע מה זה? יש עבודה, עוד מעט מתים, צריך להשקיע עולם הבא. אין זמן. זה מה שצריך להיות. אכפת לי מה מדברים בני אדם? מה מעניין אותי כל הקשקושים האלה? אתה יודע מה אמרו ברדיו, אתה יודע מה אמרו בטלוויזיה, אתה יודע מה אמרו בעיתון? מעניין את הסבתא, נו באמת, זה הרמה, מעניין אותי. מה הקדוש ברוך הוא חושב? כולם יחשבו על אהרון מסכן, הוא לא היה. מה הקדוש ברוך הוא אמר? אהרון, שלך גדולה בשבילה. שתבר שמך, אוי! קיבל כוח. אבל כולם יגידו, וואלה, הוא לא היה, בטח בגלל שהוא עשה את העגל. איזה בושות. לא מעניין, להגיד שבחו של אהרון שלא שינה, הוא לא חשב שברור עולם בא לברוח אותו, אולי רוצה רק לטייח אותו שלא יתבאס. לא! כל יום באותה שמחה שלי גדולה משלהם. אני פעם אמרתי רבותיי חידוש בסייעתא דשמיא, אמרתי ככה. ועל שם טוב הקדוש אומר לרבי חנינא בן דוסא, אמרה אומרת על רבי חנינא בן דוסא, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני, וחנינא בני די לו בקו חרובים אחת מערב שבת לערב שבת. רבי חנינא בן דוסא היה בעל ניסים מבהיל על הרעיון, צדיק, אי אפשר לתאר. להגיד את השם שלו צריך ללכת לטבול בנער דינור 10 שנים רק להוציא את השם מהפה. אין לנו מושג מה זה תנאים. רבי חנינא בן דוסא, רבי חנינא בן דוסא אומרים חז"ל, איי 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 איי, תקשיבו טוב רבותיי, כל העולם כולו ניזון בשביל חנינא בני. רבותיי, אם תוריד כל הגלובוס, כל המיליארדים, 9.5 מיליארד בני אדם, כולם ניזונים בגלל העשיר הזה. זה? אבל הוא בעצמו עני. מה הוא אוכל כל השבוע? חרובים. איזה יכול להיות? כל השפע בא ממנו? כל העולם ניזון בשביל חנינא בני, אומר בעל השם, מה זה בשביל? בשביל שלו. יורד לו שביל של שפע, אומר שחוץ מהרבינו שם, אני למה לעשות עם זה. מחלק את זה לאחרים, אני לומד תורה, מספיק לי חרובים, תן לכולם. על זה אמרתי גם, בשבילי נברא העולם, כל אדם חייב לעולם בשבילי נברא העולם, בשבילי, בשביל שלי, בדרך שלי, במקום שאני דורך, זה נברא העולם. היום שבו נולדת, תזכרו את המשפט הזה כל החיים, היום שבו נולדת, זה היום שבו החליט הקדוש ברוך הוא שהעולם כולו לא יכול להתקיים בלעדיך. אתם הבנתם מה אמרתי? היום שבו נולדת זה היום שהקדוש ברוך הוא שהעולם, כל הגלובוס הזה, עם כל האנשים, עם כל התורה לא יכול להתקיים בלעדיך. למה? אני שואל, יכול להיות שהשם ברא אותך סתם? טוב, שיעמם לו. לא, תוריד את האבא לזה גם. יש דבר כזה? לא, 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 צריכים אותך. אין בריאה בעולם לבטלה. ברא אותך, העולם לא יכול להתקיים בלעדיך. עכשיו תבין כמה אתה שווה. עכשיו תבין כמה שווה את קריאת שמע שלך. הפרק תהילים שלך. הדיבור שלך עם הקדוש ברוך הוא, התפילה, התפילין, השבת שלך, הקשיים שלך. המאמצים שאתה עושה לכבוד השם. בדור הזה רבותיי המלחמות הם פנים ואחור, מלחמות חורמה. יצר הרע נלחם בכל החזיתות, בכל התוקף. מה אני אמור לעשות? לבקש עזרה. ומה עוד? להמשיך הלאה. להכניס לידי ולתת גז אח שלי. אם אין אתה עולה מעלה מעלה על כוח אתה יורד מטה מטה. תן גז. אל תפחד מכלום, אל תיבהל מדיבורים של אנשים, תלמד לנצל את העולם הזה. אח שלי, יש לך הזדמנות לנצל את העולם. אח שלי, דע לך, יום אחד מתים. אחים שלי, יום אחד מתים. אחים שלי, יום אחד מתים. תכניסו את זה לראש טוב, לתוך התאים. מתים, יום אחד נכנסים לאדמה ואין. הרב גרשון עליו ושלום נפטר השבוע, זכותו יגן כל ישראל, ענק שבענקים. רבותיי, 100 שנה גם נגמרות. 100 שנה בן אדם חי. על מה הוא עשה ב100 שנה? עם מה הוא עלה למעלה? ויבוא איזה אהבל, אני יודע שהוא לא עשה כלום כל החיים שלו ומת. גם יחיה 180, מה שווה 180, הוא לא עשה כלום. מה הוא עשה עם ה100 שנה? 100 שנה גם נגמרות, וגם 930 שנה של אדם הראשון נגמרו, וגם 969 של מתו שלח נגמרו. וכל וחומר של 70-80 שנה שלנו, שהן נגמרות. תנצל את העולם הזה. אתם יודעים? שבוע שעבר דיברתי עם חבר, הרב רפאל אוחיון, בטח הרבה מכם מכירים אותו, בעל תשובה צדיק, מחזיר בתשובה, מחזק, ירא שמיים, תלמיד חכם, תלמיד חכם, בן פורת יוסף, איש, פלא, אוהב אותו אהבת נפש.
אמר לי, ירד, תקשיב טוב. אמר לי, חבר שלי, סיפר לי את זה, ואני רוצה שתשמע. מי זה החבר שלו? חבר שלו בעצמו, שהיום הוא ראש כולל ויש לו אברכים, הוא חזר אצלי בתשובה במוצאי שבת בשיעורים קריאת אונו. והוא סיפר לו ככה, יש בארצות הברית עשיר אחד גדול שקוראים לו סטיב ג'ובס. סטיב ג'ובס. ג'ובס כשמו כן, הוא מלא ג'ובים. ומלא ג'ובות. כל מה שקשור לג'וב, קשור אליו. הבן אדם מוערך בערך ב-250 מיליארד דולר. ברוך השם, יכול לגמור אותו שבת. יכול לקנות לעצמו, לקנות שבת של פיצוחים, יש לו, ברוך השם. אולי נאסוף לו בסוף השיעור קצת כסף, שיגמור את החודש. הוא הביא אותו לתוכנית טלוויזיה, בארצות הברית. הוא יושב מול שם הכתבת, המראיינת, לא יודע איך קוראים לה, והיא מדברת איתו. והיא אומרת לו, תגיד לי, אני אשאל אותך ישיר, לא בעקיפין, איך נהיית כזה עשיר גדול? אתם שומעים? אתם יודעים מה הוא עשה? נראה לכם מה הוא עשה. לא, לא. הוא לא עשה כמוני, אבל אני אעשה לכם דומה. היה לו בכיס פנקס צ'קים. הוא הוציא, לא טישו, פנקס צ'קים. איך קוראים לך? לימור. לימור מה? רייכמן. חתם חתימה. אחי, תכתבי איזה סכום שאת רוצה. חתמתי. מיליון דולר, 10 מיליון, תכתבי. כולם מסתכלים עליה בטלוויזיה, והיא חייבת לראות טוב, תראו מה זה גאווה. לא, מה פתאום? אני צריך לעבוד ביושר על הכסף שלי, קרים את כל הלבלבלים את המוח, לבלבל את השכל, תכתבי 100 מיליון, תכתבי 10 מיליארד. לא, מה פתאום? מה לה, לא רוצה? תודה. אמר לה, עכשיו את מבינה איך אני נהייתי מיליארדר? הזדמנויות מנצלים. אם היו נותנים לי כזו הזדמנות, לא הייתי מהסס לכתוב 10 מיליארד. ואמר לה, אם מה שהיית חושבת היית נותן לך, כי בשבילי זה בדיחה. אמר לו, אז אולי אפשר עכשיו? אמר לו, הזדמנות יש רק אחת. אתם יודעים, היא הלכה הביתה, נראה לי, קיבלה כאבי בטן, נראה לי, לא יצא מהבית. מנצלים הזדמנויות! הזדמנות יש פעם אחת. חיים פעם אחת, אח שלי. תנצל, הרווחת. לא תנצל, אתה תבקיע זה לנצח. תלמד להעריך את מה שאתה עושה. כך אומר שלמה המלך. אומר שלמה המלך, כל אשר בכוחך לעשות, עשה. כי אין חוכמה ודעת בשאול אשר אתה הולך שם. תקשיבו למילים ותזדעזעו איתי ביחד. כל מה שאתה יכול לעשות בעולם הזה, תעשה. תורה, מצוות, התגברות על היצר שלך. מלחמות על השבת! מלחמות על הנידה ועל טהרת משפחה! מלחמות שלך, גברת, על הצניעות שלך! יש את זה פעם אחת. תדעי לך, החיים מוגברים ככה. זה פעם אחת. הזדמנויות מנצלים. מי שלא מנצל הזדמנויות, אפשר? לא אי אפשר. אדם נפטר, אומר, תביא לי רגע שנייה את הצ'ק, אני עכשיו ראשון. אתם יודעים מה אומרים לו? אם ייתן איש את קולון ביתו באהבה, אומר המדרש הזה, נאמר, בוז יבוזו לו. עושים לו ככה. דאבל, טיפש. אחרי שאתה מת, במתים חופשי. כיוון שאדם מת נעשה חופשי מן המצוות. אם תיתן עכשיו את קולון ביתך, יש לך מיליארדים, יצחקו עליך גם. לא רק שלא תקבל, גם יצחקו עליך. איך אתה לא מנצל הזדמנויות? שלך גדולה משלהם, רבותיי, אם אדם יכניס את המשפט הזה למוח שלו, בשבילי נברא העולם. מה אתה מסוגל לתת מעצמך? תן. אל תעשה לי ספקולציות. רגע, אני לא יכול לכל, אז אני לא עושה כלום. שאנשים מספרים לי חרטות. הרב, כבוד הרב, אני לא יכול להיות צבוע. או שאני עושה הכל, או שאני לא עושה כלום. אתה מבלבל את השכל. מה אתה מבלבל את השכל? אם הייתי הולך איתך עכשיו ביער, ואנחנו רצים בדרך ותורה על היער, באמצע היער יעלומים. אבל אם היה לי טרקטור, הייתי לוקח את הכל. אבל אני טרקטור, אז עזוב, וואה, הכל לא כלום, אני לא לוקח אפילו יעלום אחד. אתה צריך אשפוז בכפייה, חמוד שלי. מה שאתה יכול לקחת, תעשה. כל אשר בכוחך לעשות, תעשה בכוחך. כוח שלך. לא ביקשו ממך את הכוח של מישהו אחר. לא, לא. הקדוש ברוך הוא ישאל אותך למה לא היית הרב עובדיה. ממש לא. כן, לא הייתי הרב עובדיה. ולמה לא היית הרב, אני יודע מה,
שטיינמן עליו השלום, העובדיה עליו השלום, השטייפלר עליו השלום, החזוניש, כן, היא לא חזוניש. ומה ישאל אותך? למה לא היית, מוישה, מי שאתה, דוד, אברהם, למה לא היית אתה? אתה לא אתה, אתה ניסית לחכות אנשים אחרים. איך ההוא ואיך ההוא? תהיה אתה ותעשה מה שאתה מסוגל לעשות. רבותיי, להגיד שבחו של אהרון שלא שינה, אחרי שאדם שומע כזה דבר, אדם יודע כזה דבר, שהעבודה שלו גדולה, הוא לא ישנה, הוא כל יום יהיה באותה שמחה. אנשים עובדים את השם בשמחה, גדולי ישראל עבדו בשמחה, באהבה. נהנו מהעבודה, לא כפייה. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם, בלי שם זכר של אונס, כלל ועיקר. זו העבודה. הרב גרשון אדלשטיין עליו השלום, שהשבוע הזה הבדנו אחד מהקברניטים הגדולים שהיו במדינה שלנו. אי אפשר לתאר. רבותיי, בהלוויה קרוב לחצי מיליון בני אדם. כל בני ברק שטופה. איזה חיילים. תראו לי ברחוב איזה מישהו שנפטר שיבואו אליו. כמויות של אנשים. אני יוצא מהבית, תגיד, אתה השתגעת מהמזגן, אני אצא. אני רואה בטלוויזיה כמה היו. כולם הולכים, ולא סתם. משלוש וחצי עד שש וחצי עד הגבורה, אנשים עומדים בשמש, גיהנום בחוץ חום, כמו חריות. בלוויה של מרן הרב עובדיה, מיליון בני אדם. מי יכול להכיל את הכמויות האלה? למה? כי היה פה מישהו שנתן עבודה. כי היה פה מישהו שעריך את עצמו. כי היה פה מישהו, רבותיי, 70 שנה, רב אדלשטיין עליו השלום, לא החסיר יום אחד בישיבה. רבותיי, יום לפני הפטירה שלו הוא הלך לישיבה בבית חולים עם מחסכת חמצן ומסר שיעור. ביום שהוא נפטר הוא יושב וכותב שיעור, שאחרי 10 דקות הוא נפטר. הוא כותב שיעור והוא נפטר. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? הוא נמצא בבית חולים ביום בחג, באו לקחת אותו לבית חולים, הוא לא הרגיש טוב. אז הוא אמר, רצו להביא אמבולנס, אמר להם, לא, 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 אסור, רק על ידי גוי. חבר כמה זמן, הוא אמר להם, עכשיו מותר גם על ידי יהודי. מרגיש, אתם מבינים? הוא בעצמו מרגיש, כן. עכשיו בהלכה מותר גם על ידי יהודי כבר, זה בכוח נפש. מגיע לבית חולים, מה הוא עשה? בוא נלמד יראת שמיים. איי! איי! מה קרה הרב? הכל בסדר? לא! מה? ברוכה לבטולה! ברוכה לבטולה? איזה ברוכה לבטולה? בירחתי על עירוב תבשילין. נו? ולא בישלתי כלום! תבין מה מפריע לו? תביאו לי משהו! לבשל! הביאו לו משהו שיערבב את האוכל בישל, אמר עכשיו הכל בסדר. בן אדם הולך למות. בן אדם מרגיש שזה הרגעים האחרונים שלו, מרגיש שהגוף שלו כבר לא עומד. מה מפריע לו? ברוכה לבטולה! תכלס, שאלו אותי הלכה? זה לא ברוכה לבטולה, זה ריטבה מפורש. הריטבה כותב לגבי נטילת ידיים. אדם שנטל ידיים. הרב עובדיה הביא אותו להלכה. אדם נטל ידיים. הוא הביא את זה במסכת פסחים. אדם נטל ידיים. נוטלים ידיים, צריך לברך? נטילת ידיים סעודה, צריך לברך? כן ולא. מה פתאום? רק אם אתה אוכל כביצה ומעלה. מי שאוכל רק כזית, נוטל ידיים בלי ברכה. הוא אמר, אני נוטל ידיים בלי ברכה, אני רוצה לאכול כביצה. בסופו של דבר, לא הצליח לאכול כביצה. הוא אוכל כזית, הוא לא יכול להמשיך. האם זה ברכה לבטלה או לא? אומר הרטב"א, אין זו ברכה לבטלה. אבל אתה בירכת על נטילת ידיים, צריך לאכול כביצה. וכיוון שבשעה שנטל דעתו הייתה לאכול כביצה, לא הצליח, לא צריך. הכל הולך לדעת. ממילא גם פה כשהוא עשה עירוב תבשילין, זה היה בשביל לבשל. זה אנוס, לא הצליח, אין ברכה לבטלה. אבל אצלו הוא ראה את זה, בוינה, בוינה, מה הרטב"א עכשיו? בוינה, אני בירכתי. הוא לא יכול לסבול את זה. תראו מה מפריע להם. רבותיי, תראו מה מפריע לאנשים האלה. תסתכלו איפה הם נמצאים, באיזה גבהים. בחיים שלו לא נרים קול על בן אדם, לא פגע באף אחד. מי ששומע את השיעורים שלו, רבותיי, איך הוא מדבר על ילדים, על חינוך ילדים, משתגע. חס ושולם. אחד אומר לו, הרב, הילד שלי לא בא לבית כנסת. אברכים! הוא לא, זה לא בא לבית כנסת. לנדנד לו, חס ושולם. ליצוק עליו, חס ושולם, רק בדרכי נועם. רק בדרכי נועם. להעיב עליהם. אתה תשניא עליו את התורה. אסור. הרב, שואלים אותו, אחד אומר לו, הרב, הבת שלו, מה שספר לו שהבת שלו נהייתה חילונית, אברך בבני ברק, הבת שלו נהייתה חילונית, הרב, מה, היא תראה איך היא נראית. לפני עיוור לא תיתן מכשול, שלא תעיז, רק תהיה חבר שלה, תאהב אותה. הרב, היא מבקשת ממני כסף לקנות בגדים פרוצים, תן לה לקנות בגדים פרוצים.
תשמעו, תשמעו, תשמעו דעת תורה, תשמעו נוח. תן לה הכל. תהיה חבר שלה, תבין אותה, היא בסוף תחזור חזרה. תלך נגדה, היא תזרוק את הכל. הרב, אחד מספר לו שהבן שלו מעשן בשבת בבית. עזוב אותו. אבל האחים שלו רואים אותו, יקלקל אותם. הוא לא יקלקל אותם. הם יודעים שהוא חולה. תקשיבו למבט של גדול תור. הוא שמע שיש איזה אבא אחד בבני ברק עם 7 ילדים, והבת שלו התקלקלה. מה אבא הזה עשה? הלך, הזכיר לדירה, אמר לה, תראה, את מקלקלת, כולם תהי פה. שם אותה שם. הרב ידע ששמע את זה, תקשיבו טוב, הוא הלך אליו הביתה. איפה יש דבר כזה? דופק לו בדלת, הוא פותח את הדלת, הוא רואה את הרב ידע שקומת מת. שום הלכם, אפשר להיכנס. תגיד לי, איפה הפת שלך? הרב, לא יחשוב, אני דואג לה, הזכרתי לדירה. הזכרת לדירה. יפה. תגיד לי, ומה עם שאר הילדים שלך? השישה? הם ברוך השם מצוינים. טוב, אז את הדירה תזכיר בשבילהם, ואת הבת תביא הביתה, כי היא צריכה אותך, הם מסתדרים, הם בסדר. תשמעו מבט. מה? היא צריכה אותך! היא רוצה יחס! מה אתה זורק אותה? אתה תזרוק אותה, היא תהיה גויה. תשמעו מבט של גדול וענק. תשמעו מוח של בן אדם. איך ידח לטפל בנשמות? למה? פוצץ אותו כסח, מה אתה מבלבל את המוח? איפה באה הגישה הזאת בכלל? ילד צריך חום ואהבה, ילד צריך להיות חבר שלך. רבותי, אני יש לי בנים שיהיו בריאים, הם יכולים להעיד לכם, אם פעם אחת בחיים שלה יערתי להם, פעם אחת, שמישהו יבוא ויגיד לי, פעם אחת הייתה לי יערה. הבן שלי אבינועם, שיהיה בריא, הוא לא פה. הוא בגיל 16 כבר התחיל להתבלבל בדרך. אני אף פעם לא יערתי. הוא היה הולך, היה בא חברים, חוזר לי בארבע בבוקר, גם לא דיברתי מילה. רק חיבקתי. ברוך השם, קים בית. מדבר על שבת, על לימוד תורה, על 3 תפילות ביום, על, יש על מה לדבר. בן פורת יוסף, עובד, ברוך השם, אז מה? אבל השם תומש, אנשים רואים שחושבים שעבודה זה עבודה זרה. אז הוא עובד. חייב כולם להיות אברכים, הוא עובד, אבל הוא לומד, אבל הוא יראה שמיים, אבל הוא עושה את שלו. יום אחד הוא היה בישיבה קטנה. תארו לעצמכם מה זה, רבותיי, אני אבא, יש לי ישיבה, אני בא לשכונה, אחד קורא לי, ילד, חבר שלו, אמר לי, הרב, אני חייב לספר לך משהו. אני אומר לך, אני לא יכול לסבחוב את זה, אני חייב לספר לך משהו. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, אבל אל תגיד לו שאמרתי. אמרתי לו, מה פתאום? אמר לי, הבן שלך, אבינועם, היום הוא לא בישיבה. אז איפה הוא היה? אמר לו, הוא היה בסרט, בקולנוע. אמרתי לו, מה? אמר לי, כן. אמרתי לו, איזה סרט? הוא אומר לי, סטפ אפ. אמרתי לו, שואו וואדה, מה זה, קללה בגרוזינית? אמר לי, לא, זה סרט ריקוד, מה ריקוד? אמרתי לו, טוב, שיבוא ריקוד איתי, מה זה, לראות את המוביל. חיכיתי בבית. אני יושב, ואבינועם נכנס עם החליפה והמגבעת, צדיק חזר מהישיבה. שלום אבינועם, מה שלומך? בוא שב. הוא יושב, כן, אבא. אמר לו, מה זה סטפ אפ? אז הוא... אמרתי לו, תראה, מה שאני צריך לדעת, השם כבר דואג לי שאני ידע. אבל תדע לך דבר אחד. אני מאוד מאוד בצער, ואני מאוד פגוע ממה שעשית. אני מבין אותך, אני מבין את היצרה שלך, אבל תדע לך שזה קרה אותי. ישבתי ובכיתי וזהו. והוא הלך. למחרת. אני פוגש את אותו בחור, אמר לי, הרב, הוא בא אליי. אמרתי לו, נו. הוא אמר לי, תשמע, אני הולך להשתגע. אמרתי לו, מה קרה? אומר, אבא שלי ראה אותי ובכה, ואני לא אכלתי לישון בלילה. וואלה, אני רוצה להגיד לך משהו, אם אבא שלי היה צועק עליי, הייתי עוזב את הישיבה והייתי עושה מה שאני רוצה. אבל בגלל זה, אני בחיים שלי לא אדרוך בקולנוע. כמה שהוא הסתובב בחול עם חברים, הוא בחיים לא הלך לסרטים. כי זה היה חרוט לו במוח. הלו, מה אתה מנסה לעשות? הרחוב יותר חזק ממך. שם מקבלים את הבן אדם, רק בוא אלינו נחבק אותך. תעשה, כמה שתעשה יותר שטויות, אני יותר נאהב אותך. אתה גבר! מי נמצא גבר ברחוב? מי שיותר מטומטם זה גבר. אתה מפגר? אתה גבר שבגברים. בוא נראה, תראות ככה, אני מטורף. וואו, מטורף, איזה מותק. מתים על מטורפים, המשוגעים.
בואי נאחי, אני מחורה בראש. תגיד לי, מה אתה, אני סוס אני. מה אתה מתגייש את הסוס? לא יודע, לא שמעתי דברים כאלה. כאילו ברחוב מי שהכי דפוק, הוא, ה! מה שבאמת הפוך. מה שאתה שונא פה בבן שלך, שם הוא אבי. שנייה אחת. אתה שים אליו לב, שם יחבקו אותו בשנייה יש שם. אף אחד לא אוהב את זה במקום שיושבים עליו ככה. לא אוהב את זה. מה אני רוצה לומר לכם, ידידיי? בשבילי נברא העולם, בשביל שלי, בדרך שלי, במקום שלי, בילדים שנתן לי הקדוש ברוך הוא, זה הילדים. איתם אני צריך לחיות. זה הילד שהשם נתן לך? תאהב אותו. זה ההתמודדות שלך איתו. זה האישה שהשם נתן לך, תתמודד איתה, תבין אותה, תנסה לרדת לאליה. אמר רב אדלשטיין עליו השלום, אל תכעסו, אל תגיעו לכעס. אומר אשתך מבזה אותך, תסתום את הפה. אל תענה לה. אל תענה לה. אומר בזכות זה תזכה לשפע. תבינו איזה כוחות אלה. זה נקרא גבר. בוטאי, זה אדם. מהשנה של שתיקה. מהשנה... לא העיר את הבחורים בישיבה. פונוביץ' 1,200 בחורים. אתם יודעים מה זה? אתה חס פונוביץ' שאתה נאבן. אתם לא יודעים מה זה אלף. אומרים את המילה אלף. אתם יודעים איך זה לראות את זה? לא שומעים כלום. אתה נהיה חרש. אתם יודעים איזה לימוד? הרב אדלשטיין עליו השום סיפר לי, הבן שלי רבי שמואל, השם ישמור אותו. הביאו לו משקפיים. שם. וואו, אני רואה טוב. קח את זה. רגע, הרב, אם זה טוב, אז למה קח את זה? אם קח את זה, אז למה טוב? לא הבנו. אמר, אני אגיד לכם. כששמתי את המשקפיים, אני פתאום רואה את הפנים של כל הבחורים. וזה לא טוב. למה לא טוב לראות את הבחורים? מה, זה פוגם בעיניים? מה הבעיה? אמר להם, כי אני רואה מי יוצא באמצע הסדר, ואז זה יגרום לי בלב לחוס עליו, אני מעדיף לא לדעת מי יצא. אתם מבינים את המוח? תגיד, אתם מצוגלים להבין את המוח הזה? זה מלאכים שנמצאים על האדמה, הרגליים שלהם פה, אבל הם לא פה בכלל. העולם הזה לא מדבר איתם. הם מסתכלים על מבטים אחרים לגמרי מאיתנו. כמה אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, להתאפס על עצמנו, להתעלות על עצמנו, לדעת להיות אחרת. ועלות לך! תעלה שני! תתרומם! אל תעלה את הנרות ואתה תישאר למטה. בעלות לך, אתה תעלה ביחד עם הנרות. אתה עושה מצוות, תתעלה ביחד עם המצווה. לא המצווה, תעלה ואתה תישאר למטה. התעלות? כל המצווה נעשתה כדי להעלות אותך, לא בשביל המצווה עצמה. המצווה היא בשון צוותא, אומר הרבי מקוצק. הוא אומר, מצווה בלשון צוותא. אתה תתרומם עד שתהיה צוותא, תהיה מצווה, תהיה מחובר לקדוש ברוך הוא, צוותא, חיבור. אבל עושה מצווה והוא פה והמצווה שם. לא הגעת אפילו לתכלית של המצווה. התכלית של המצווה זה לחבר אותך עם הבורא. כמה צריכים להיות טובים, נוחים ועלובים זה לזה, לדעת להעביר, לדעת למחול, לדעת לדון לך בזכות, הוא לא התכוון, הוא לא שם לב, הוא לא היה במצב, תראה מה עובר עליו. קצת להיות, מה שנקרא בן אדם, להיות מנץ', קוראים לזה ביידיש, תהיה בן אדם. זה כזה עוצמתי, זה כל כך יפה, זה כל כך נפלא, שלך גדולה משלהם. כשאתה תבין כמה שלך גדולה משלהם, וכמה שהבן שלך גדול משלהם. אנשים בודדים את הבן שלהם מול הילד של השכן. יש אבות? זה לא אבות, זה ארבע אבות נזיקין. תראה את הבן של השכן! תראה אותו! הוא חושב שזה מחזק את הבן שלו. זה מחזק אותו? בוא ננסה לחשוב. כשאני אומר מילים, מה המטרה? העיקר להגיד מילים או לקבל תוצאה? ודאי שאני רוצה תוצאה. אם אתה אומר מילים בלי לחשוב, אז אתה סתם טמבל. אתה רוצה תוצאה, נכון? מה הרווח בלהגיד לילד, תראה את הילד של השכן? מה הילד מרגיש? פגוע, אתה מזלזל בי. מה אתה מתכוון להגיד לו? תראה את השכן, תראה כמור. אני אשאל אותך שאלה, אם אשתך תגיד לך, תראה את בעלה של השכנה! למה לך מותר להגיד את זה לבן שלך ולאשתך? אסור להגיד לך את זה, ידידי? אתה רוצה שיגידו לך כאלה מילים? בעבודה, בעל הבית, תגיד לך, תראה את הפועל, תסתכל! מה לך לברוח? למה אתה עושה את זה למישהו אחר? מה נסנה לך? לחברך, לא תאבין. מה שעושים לך, למה אתה עושה לאחרים? איפה עושה? לא הבנתי. מה זה תראה טעות? תראה את אחיך. מלבד מה שאתה מטיל קנאה בין אחים, מה עשית?
מזה שהוא, מלבד שהוא מבין שהוא לא טוב והוא לא שווה, מה עשית? ספר לי. זה רומם את רוחו, זה גרם לו לעשות יותר, או שבדיוק ההפך, הוא יעשה פחות. אוקיי, אם אני לא שווה, אז אני לא עושה כלום. אם אתה חושב שאני לא יודע שווה, אז אני לא עושה כלום. אבל אם אתה תטפח את הקצת שהוא עושה, תגיד לו, הלו, שלך גדולה משלהם, בני, אתה יודע מה? אני רואה מה אתה עושה. וואו, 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 אני רואה את הקשיים שלך, ובכל זאת הצלחת להוציא במבחן 10% מתוך 100. 10% של הצלחה. הוא יוציא פעם הבאה 20 ו-30, וגם 100 הוא יוציא. כי האמנת בו. מי שלא מאמינים בו ולא נותנים לו כתף תומכת, ולא נותנים לו להבין ששלא מה שהוא עושה זה משהו גדול, חברים, חבל על הזמן שלנו. לא יהיה לזה שום תוצאה, באחריות. רוצים להצליח? תדע לעודד, תדע להעריך, גם את עצמך וגם את האחר. לא משנה אם זה הבן שלך, או התלמיד שלך, או העובד שלך, או החבר שלך, או השכן שלך, זה לא משנה מי זה. תדע להעריך. תלמד להגיד לבן אדם, תודה רבה. אתם יודעים, יש לנו מנקה בבניין? מנקה, קוראים לו אהרון. הוא מחכה שאני אכנס. שום מנקה, אתם יודעים למה? כל פעם שאני נכנס. אהרון, אני אומר לך, אתה המנקה הכי טוב בארץ. אין כמוך, בואי נעשה ניקיון. אה, כן, תודה. אהרון, אתה תותח. תודה רבה. תודה, כל פעם. אתם יודעים איזה חסד זה? זה עלה לי כסף. זה עלה לי כסף. תן לב, בן אדם עובד, תן לו להרגיש. יש כאלה? נקה טוב שם בפינה. מה זה? מה אתה כגיבי? מה אתה רוצה? לך הביתה, נו, מה אתה מחפש לשחק אותה עכשיו שאתה בא לבית פה? לך הביתה, אתה היית רוצה שיגידו לך מה עם זה? ולמה חלון לא נקי? מי אוהב את הגישה הזאת? ספרו לי. אני רוצה לדגע לך, שרים את העצמא, ראשון, שתחסו אליי ככה. בוא נה, אני משלם, אני רוצה תוצאות. לך הביתה ולמוות תוצאות. איזה תוצאות? במוות שלך יהיה תוצאות. מה אתה מבלבל את השכל? יש קצה וגבול לביקורת? אין קצה וגבול. אני אומר לכם, רבותיי, ביקורת אין לה קצה וגבול. מי שילמד לבקר כל החיים שלו, ישנאו אותו. אחד הסודות הכי גדולים שלי בחיים, שאני לא מהיר לאנשים. בישיבה, לא מהיר לבחורים, לא מהיר. אני מהיר באלף. אני מנסה להיות חבר שלהם, הם אוהבים אותי כמו אבא שלהם ויותר מאבא שלהם. למה? ואם כן, זה בשפה ברורה ונעימה. אם כן, זה בחיוך, באהבה. צרחות, צעקות, ביזיונות. לאן זה יוביל? זה יגרום למישהו לאהוב את הדרך? הוא יקפל את עצמו וילך הביתה. שהוא יבין שאתה אוהב אותו ואכפת לך ממנו. אתה לא בא ממקום של גובה ויסתכל עליו מלמעלה למטה. לא, לא, לא. זה לא המקום, אני אוהב אותך. אתה מצוין, רק אני רוצה שתהיה עוד יותר טוב. אני למענך כאן. אני פה באתי לשפשף אותך ולגייץ אותך ולהפוך אותך לחייל אמיתי. אז הוא מבין מאיפה זה מגיע. היה לי... אני אומר לכם, יש לי לכל בחור ביום 700 הערות להעיר. על דברים שהוא עשה בלילה שאני יודע, על דברים שהוא עשה פה, על דברים שהוא עשה שם, על דברים שהוא עשה בחופשים, שאני יודע עליהם. פי חתום. אני יודע שהנזק רבה על התועלת. זה כוח, אבל זה הרגל. אני כבר מחושל בקטע הזה. לא מדבר. אני לא אוהב שמהירים לי ומציקים לי, אני לא אוהב לעשות את זה לאחרים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. מישהו עשה איזה משהו טוב, תעריך אותו. הגבאי בבית הכנסת. תודה רבה, בואי נעשה איזה יופי, הבית כנסת מסודר, כל הכבוד, חשמע, אני מסתכל עליך, כל הכבוד. יש כאלה באים לגבאי, מה עם זה? למה פה לא מסודר? למה זה? מה, לא ניקדם את הרצפה? תגיד, למה מזגנים? למה פה? למה שר? בוא נדע, להתלונן אלופים כולם. להתלונן אלופים כולם. היה פעם מישהו, הבן שלי רב שמואל סיפר, אומר, היה כתב, שם שהוא סיפר לי, היה בית כנסת, יש שם, אתם יודעים, צעירים, בוגרים, אתם יודעים, אז כתבו ליד המזגן, האם קר לך, תבוא עם סוודר. תבוא עם סוודר. ואם חם לך, שב ליד המזגן. ומה היה הצד השלישי, שכחתי עוד קטע אחד, מה זה היה? עוד לא נולד הגבאי שיכול לתת ידי חובת כל הציבור. לא נולד גבאי כזה, דו לכם. שם 16,
מה רוצה להרוג אותנו זה הכלב הזה? מה קרה? מה אנחנו עופות? מה אתה מקפיא פה? מה זה עוף עוז? הוא שם 24? תגיד לי מה זה פה? מה אנחנו רוצים לבשל אותנו? בוא נראה איזה בן אדם זה. עכשיו הוא עושה ככה, הוא צועק עליו, הוא עושה ככה. תגיד לי מה אתם רוצים? עזבו אותי! תעזבו אותי! אתה שוכח שאתה בא לבית כנסת, אנגז'ה מגיע לך דודי. בוא נראה, זה שעה וחצי לפני זה פה, מנקה, מסדר, מכין לך את התה, מכין לך את הפה, מסדר את המזגנים, מכוון אותם. מה הוא מקבל? רק ביקורות? תגיד לו תודה, תגיד, מישהו פעם, אני מתערב איתכם רבותיי, שתחפשו את אותו איש שיודע להגיד תודה לגבי. גבר אחד שרים את האצבע אמר לי פעם אחת תודה לגבי. איזה תודה עם החסמו, בזכרה של אמא שלי לא העלה אותי. אבל הוא העלה את ההוא שהיה לו זכרה לאמא שלו. אז מה אכפת לי, מה אני רוצה? אז איך הוא יעלה את שניכם? זאת תורת העולה, היא העולה. תגיד לי מה העניינים איתך, בוא נע, רבותיי זה לא ייגמר לעולם, אנשים לא נורמליים, תהיה הגיוני, תנסה להבין, יש פה מערכת, יש פה אנשים, יש פה נפשות, פועלות, יש פה, מה שלא תעשה לא תצא ידי חובה, מה שלא תעשה כללו אותך. אתם יודעים, הרבי עקיבא איגר, עליו השלום, שהוא גמר ללמד על התלמידים שלו בישיבה, הוא נתן, הוא לקח חבילה של חצץ, ונתן לכל אחד חצץ ביד. הרב, מה זה? אמר להם, תראו, אני יודע שאחרי שעושים טובה למישהו, זורק עליך אבנים. לפחות קחו שיהיה אבנים קטנות שלא תפגעו לי בראש. שיהיה קטן, קחו חצץ. כשאתה עושה טוב, אתה מקבל רק אבנים בראש. כמה אני אכלתי את זה, ואוכל, אכלתי ואוכל עוד. אנשים שהכי היטבת איתם, הם בוקסים מכל הכיוונים, שוכחים, הם שוכחים מי אתה בכלל. אני אומר לכם, אנשים... לא בשביל משהו, השם יודע, אני לא עושה את זה בשבילם, לא מעניין אותי, אני שמח במה שהם הגיעו, ברוך השם. הם היו יכולים לראות אותי ברחוב, אפילו לא להגיד לי שלום. שאני הוצאתי אותם מהמיץ של הזבל. אני אומר לכם, לא אני, השם הוציא אותם. אבל אני טרחתי ימים ולילות, שיחות, לילה, 4 בבוקר, 3 בבוקר, אני אומר לכם מלחמות. להם שום, אפילו סימפתיה הכי קטנה אליי, כלום, אפס מאופס. לא צריך, יש לי את זה, את הקדוש ברוך הוא איתי. תגידו, כל העולם עליי שאני לא טוב, אני יודע, מה ישמע, מה ידבר. אני שומע מה השם אומר, שלך גדולה משלהם. לא מעניין אותי מה יגידו. תגיד, אל תגיד, תאריך, אל תאריך. זה לא מעניין. אני יכולתי לשבת עם אנשים, רבותיי, שעות. אנשים יודעים, מי שיבוא למשרד שלי יראה. עלייה לרגל. אני מבטל את הזמן שלי, של הבית שלי, של הלימוד שלי, יושב עם אנשים על שלומי בית, לפעמים שעתיים שלוש, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אגורה שחוקה לא קיבלתי מהם. אגורה שחוקה. ואני יושב איתם ומנסה, וברוך השם יש סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא. והכי מצחיק, שאני אומר להם, טוב, אני לפעמים מרשה לעצמי, עזרתי לבן אדם. תשמע, אולי תעזור קצת לישיבה בורת קבע. אני תורם להו ולהו ולהו, אני מצטער. אז למה לא הלכת גם להו ולהו ולהו שיעזרו לך בשלום בית? כי יש פה פרייר תורן. אתה תעשה את העבודה השחורה והם יקבלו את הכסף. אתם חושבים שזה לא פוגע? פוגע. אבל אני אומר לעצמי, רגע, בוא נסתכל. אני הרווחתי? כן. זכיתי להקים זוג שמזבח לא יבכה. זכיתי לשמח שחוש מוכן לשמחוק את שמו על המים למען שזוג יהיה ביחד. תבח שמך נעד, שלי, שלך גדולה משלהם, מה אכפת לי? תתרום, אל תתרום למה, כאילו ממנו אני אחיה, הישיבה תקום ותהיה, לא ממנו, אין לו זכות לתרום, יבוא ממישהו אחר. ממישהו אחר. אני אומר לכם, בדרך כלל בהכרח, אני רואה את זה בעיניים, אלה שתורמים הכי גדולים של הישיבה, זה דווקא אלה הרחוקים יותר. דווקא אלה שיותר קרובים, הרב, תראה, אני תורם לאהוב, אני תורם, ויש לארגון נאהוב, ולארגון נאהוב, ויש ארגון באלת. טוב שאתה לא זוכר גם ארגון בזימבבואה. אני נמצא פה לידך, אבל... לא, זה... תירוצים. אח שלי, אני... אתה לא תשמע אותי מתווכח עם אנשים על הדברים האלה. תמשיך הלאה. הבנתי אותך, אני מקווה שאתה הבנת את עצמך. אתה בסך הכל פגעת בעצמך, באיך שאתה נראה, כי אתה לא יודע להעריך. רבותיי, לדעת להעריך זה דבר גדול. תדע להעריך את מה שהשם נתן לך. תדע להעריך את מה שהרב נתן לך, תדע להעריך את מה שאשתך נותנת לך, מה שהילדים נותנים לך, שהילדים ידעו להעריך מה שההורים יכולים לתת להם. תדע להעריך, בן אדם, לדעת להעריך זה לא בושה, אתם יודעים, אחד שלא מעריך, יום אחד גם לא יעריכו אותו. מכירים, היה איזה סיפור, מילד אחד, היה אבא אחד, היה לו ילד קטן, ואבא שלו היה עשיר. אבא של אבא שלו היה מקבץ נדבות ברחוב. תראו לעצמכם, אבא שלו עשיר ואבא שלו...
אז הוא בא ברחוב, רואה את סבא שלו מקבץ נדבות וקור אימים, וקור אימים, והסבא שלו מסכן, מחפש במה להתכסות. הבן שלו מיליונר, לא עוזר לו בשקט, אתם יודעים. רבי יהודה חסיד כותב שעשר ילדים, אבא יכול לגדל 10 ילדים, אבל 10 ילדים לא יכולים לגדל אבא אחד. אז הבן שלו מיליונר, והוא יושב בלי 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 בעיל אפילו. אז הילד ראה את אבא של סבא שלו כל כך מצטער, אז הוא הלך לאבא. אבא, סבא בצער, אין לו מעיל. טוב, תראה, יש פה איזה מעיל קרוע. אין לי מה לעשות, תותן לו איזה. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא עלה לעליית גג, ולקח שם איזה מעיל וגזר אותו. מה אתה עושה? אמר לו, אבא, המעיל הקרוע שהבאת לי, אני גוזר אותו לשתיים. חצי אני אביא לסבא, חצי אני שומר לך, שאתה תהיה זקן, אני אביא לך אותו. ההוא, טוב, טוב. הלך, הביא את הסבא, קנה לו בגדים, דאג לו שיהיה בבית. מה שאתה עושה, אתה תקבל חזרה. זה אין ספק. רבותיי, מה שאדם עושה, הוא יאכל במו ידיו. מה בישלת, זה מה תאכל. אם אתה תראה לקדוש ברוך הוא שאתה הולך איתו, הקדוש ברוך הוא ילך איתך. אם אתה תראה לקדוש ברוך הוא שאתה מעריך את התורה שלו ואת הקצת שאתה עושה, הקדוש ברוך הוא יעריך את מה שאתה עושה. הוא ייתן לך שפע והצלחה והוא ישמור אותך. אתה תזלזל, אתה תזולזל. רבותיי, זה יחס גורר יחס. זה אחד, השם צילך על יד ימיניך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו רוצים להצליח בחיים שלנו? אנחנו רוצים להגיע למשהו? בואו נכיר בטובתו של הקדוש ברוך הוא, שלא שם חלקנו קיים וגורלנו ככל אמנם. רק בזה שאתה יהודי אח שלי. שאתה לא איזה דפוק עכשיו מלטף את הקרחת של הבודה. אתה מבין אותי אח שלי? משתחווה לאיזה פסל, אני יודע באיזה חוך בעולם. אנשים נבערים מדעת, טיפשים, מטורפים על כל המוח. כל מיני מקטירי כתורת וחולי נפש. אתה לא שם אח שלי. הלו, שהם משתחווים לאבל וריך ומתפלים. לילה לא יושבים, אנחנו משתחווים להם. בלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים. תראה איפה אתה נמצא, כי בך בחר השם אלוקיך. תדע להעריך בן אדם. תדע להיות שמח במעשה המצוות. ויהי העם כי מתעוננים רע באוזני השם. קודם כל הוא שונא, מה אתה מתעונן? מה יתעונן אדם חי גבר על חטאיו? אומר הרמב"ן, היה להם לשמוח שמחה גדולה שהולכים אחרי השם. לא היה להם על מה להתעונן. חיפשו על מה להתעונן, כן מתעוננים. על מה אתה בוכה? השם איתך. לא מפחדים להיכנס לארץ ישראל, יהיה מלחמות, מי ישמור עלינו? מי ישמור עליך? איפה אני בתמונה? רבותיי, אני שומע היום מה קורה. איראן מתחמשת ושם מתחמשים והעולם כמרקחה. יש לנו משענת אחת, אותה משענת שהייתה לאבותינו, אותה משענת תהיה לנו ולבנינו ולבני בנינו עד עולם. זה רק הקדוש ברוך הוא. לא חיל האוויר שלנו ולא חיל הים שלנו ולא הרמטכ"ל שלנו ולא צה"ל שלנו ולא שלנו שלנו שלנו. יש אבא שלנו, זה כן. מלך עוזר מושיע ומגן. הוא יודע, אני חושב שהוא יודע להסתדר גם עם אטום. נראה לי. לא יודע, אבל נראה לי. אבל פי שזה נגש חדשני וזה לא בימי קדם, אבל נראה לי שהוא מתמצא בזה. צריך להיות ליצנים כבר. מה לנפקמין האטום או כדור? אכפת לך איך תעמוד אח שלי? נפקמינה? ירוג חי וולקן? מה זה משנה? האח שלי, מי שצריך למות, ימות. מי שלא צריך ימות, יהפך העולם, לא ימות. אתם יודעים? יש מחקר שאומר, כמה שאתה יותר אפס, אתה יותר מצליח. יש מחקר שאומר שמי יהיה אטום בעולם, היחידים שישרדו זה הג'וקים. לא מפריע להם הקרינה של האטום. אתה רואה, הג'וקים הולכים פה, אומרים, העולם שלנו. אתם מבינים? אתה צוחק על ג'וק, שלי אטום בא, הוא היחידי שהולך פה רגיל. אם איראן הייתה אומרת לג'וק, אנחנו זורקים עליכם אטום. ואלה זרקו שתיים, למה אחד? לחם משני, מה אחד? שתיים? לא מזיז! שבן אדם יבינו, הלו, תהיה ג'וק, תהיה קטן, תהיה נשען על מישהו גדול. אח שלי קטן שנשען על מישהו גדול, הוא גדול! אבל תדע לך, אוי ואבוי, מי שגדול ונשען על קטנים הוא אפס מאופס. כל אחד מאיתנו ידע. המשענת שלי זה הבורא יתברך. אני לא מתעונן על כלום. טוב לי, תודה רבה לך ריבונו של עולם, כל מה שאתה עושה איתי. תודה.
תודה לך שבבוקר קמתי. תודה לך שזכיתי להתפלל. תודה לך שזכיתי להניח תפילין. תודה לך שנתת לי מה לאכול. יש לי מה לשתות. חוממים בחוץ. נראה לנו טבעי, הולכים לברס, שותים מים. דרך אחד עכשיו תקוע באמצע המדבר, תקוע באמצע איזה חוב ואין לו כוס מים. כמה שווה בשביל לו כוס מים, אני שואל? כמה מוכן לשלם עליה? בגלל שזה מצוי, אתה מזלזל. לא, לא, מים זה מלא כסף, אך שאין זה מחיר. שואל אתכם שאלה, אחד הולך באמצע המדבר ואין לו מים. בא ממולו מישהו, אבל מה יש לו ביד? אין לו מים, אבל יש לו ביד תיק עם מיליון דולר. בא ממולו מישהו עם ג'ריקן מים. אח שלי, כוס מים, אח שלי, מיליון דולר. מה מיליון דולר, כוס מים? טוב, תחפש. שתמצא, תקרא לי. מה עושים? אמר לו, תראה, או שתביא לי את המיליון דולר ותקבל כוס מים, או שאני אחכה שתמות ואני אקח אותם במילא. לא משנה, כאילו בסוף זה יהיה אצלי. רק תחליט מתי זה יקרה, עכשיו או אחר כך. או שתישאר חי בלי מיליון דולר, או תהיה מת עם מיליון דולר עד שאני אקח אותם אחרי זה. אתה רשע, קח, תביא את המים. אתה תיקח את המים, באבו אבו. כמה שווה מים? מיליון דולר, מיליארד דולר, כמה שתגיד זה שווה. יש ערך לזה? אין ערך. איך דבד נמדד? לפי ביקוש והיצע. מציאות עכשיו, אין, זה שווה מיליונים. זה מה יש. שכל אחד מאיתנו יבין. בואו ניקח את החיים ברצינות. בואו ניקח את הדברים האלה, את כל העשייה שלנו בצורה רצינית ונדע. כל פיפס שאתה עושה בחיים זה דבר גדול. שלך גדולה משלהם, בן אדם תכניס לאוזן שלך, שלך גדולה משלהם. אבל הוא חרדי והוא עושה. כן, אבל לא אין מאמץ כמו שלך. אתה גדלת בבית חילוני, שכונה חילונית, קשה לך להניח תפילין. אוי, יפה, פעם אחת בצער, מהפעמים שלו בצער. פעם אחת תפילין שלך זה מהפעמים ואחת תפילין שלו. פעם אחת שמירת שבת שלך זה מהשבתות שלו. אז מה אתה מבלבל לי את השכל? כן, אבל הוא, יש... אלה, אלו, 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 אלו. הדברים נמדדים אחרת לגמרי מה שאתה חושב. שהקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שאנחנו נזכה באמת להתחזק ולהתעלות בתורה, בירת שמיים תאורה, באהבת ישראל, במידות טובות ודרך ארץ. נזכה לגאולה שלמה, מהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, מי זוכר היום בפתיחת ההיכל? כן, רבותיי, אני חוזר עוד הפעם גם על העניין של הספר, של החיזוק היומי. זה לא מספיק בא לידי ביטוי, חברים. כל אחד יבין על מה אני מדבר. ספר שהולך לצאת, חיזוק יומי, דהיינו לפי תאריכים, א', ב' לחודש, ג' לחודש, בכל החודשים כולם, כל השנה, חיזוק יומי, חזק ביותר, דברים פצצות, בסייעתא דשמיא, חוכמת השם, ורבותיי, כל אחד יכול להקדיש את יום הנישואין שלו, איפה יצא, וב סיוון, בוב סיוון לא יכול להיות, לא התחתנת בשבועות, אבל בוא נאמר שהתאריך של החתונה שלך היה יוד סיוון, אח שלי, אתה מקדיש את היום הזה להצלחתך והצלחת אשתך להצלחת המשפחה. 260 שקל סך הכל לשם, אח שלי, כל החיים זה יהיה כתוב שם, וזה שלך. יום הולדת של הבן שלך, בר מצווה של הבן שלך, בת מצווה של הבת, אני יודע מה, יום הולדת של אבא ואמא שלך, חס ושלום להבדיל יום הפטירה, אילו היא נשמת, אין למעלה מזה. רבותיי, אותו תאריך שלא נשאר לנצח. כתבת, קיבלת, סך הכל 250 שקל, 260 שקל לשם. מי שרוצה לקחת שותפות בדבר הענק הזה שזה יישאר לנצח, כל אחד ילמד בזה וזה זכות שלך לנצח, אז זה דבר גדול ועצום. וחוץ מזה אתה גם זוכה לקבל בעזרת השם שהספר יצא, אתה מקבל אותו גם כן בגלל שתרמת חינם אין כסף.